מה שהוא מתחיל מתגלגל ברחובות, מה שהוא אחר יורד במדרגות. מקסים פה, כיף פה, אווירה מדהימה, אנשים טובים. הנדסת גז ונפט, כי אתה יודע, זה עכשיו נושא מאוד מאוד חזק בארץ, מדברים על זה כל הזמן, וזה באמת המקום היחיד שמלמדים אותו. המקום פה מדהים, בסדר, גם לנסוע כל בוקר ולראות את הכינרת ולראות כל האזור מסביב, מה שנותן השראה, משהו ככה שנותן לי אווירה טובה להתחיל את היום. זהו, חוץ מזה, שם שנה מוצלחת. בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים לבית הספר להנדסה הרשב הכי רחוב במכללת הלב הכינרת. אני מאוד שמחה להיות פה ולשמוע את בארבע שנים הקרובות. ועוד איזשהו נתון מעניין, זה ש-90% מהסטודנטים שנרשמו ללימודים אצלנו הם מובהקים. שיש למה לספור, אומנם יש רק 14% נשים, אבל אנחנו סומכים גם על בית ספר למדעי החברה והרוח, ששם האחוז הנשים גבוה יותר. טוב, ברוכים הבאים. למרות המסכים הסגורים פה, אתם נמצאים במקום, אחד המקומות הכי יפים בארץ, אבל באתם ללמוד. הכל פה אישי, כולם מכירים את כולם, וחשוב לנו שתרגיש פה כמו בבית, בית שני אולי, אבל כמו בבית. ועוד דבר אחד, אל תוותרו על עצמכם, תשקיעו, מי שמתקשה שידרוש עזרה, תרצו להצטיין, תרצו להצליח, ואנחנו מבחינתנו נעזור לכם כל מה שבכל יכולתנו שתצליחו. שאלת השאלות, מה את מאחלת לעצמך בשנה החדשה? וואי, שיהיה לי טוב, והלוואי יהיה לי קל בלימודים. אמן. ושאני לא צריך לעשות שום דבר בקיץ, שאני אנוח בקיץ. יאללה, שיהיה לך המון בהצלחה, תהני. מה בחרת ללמוד כאן? למה בחרת דווקא במסלול הזה? יש הרבה שאמרו לי שכדאי ללמוד את זה. אני חושב שיכול להתקדם מאוד יפה בתחום הזה. טוב, שיהיה לך בהצלחה. צעיר עובר, מחזיק לו יד ביד, מעבר לפינה פנים חיוך רחב. השנה אנחנו באמת הולכים להתמקד בכמה מוקדים, גם עניין של אירועים יותר גדולים, גם בתוך הקמפוס, כי יש לנו את הקמפוס הכי יפה במדינה. ואני מאחלת לכולם בהצלחה, ותבואו ללמוד איתנו. ברוכים הבאים לבית ספר להנדסה במכללה האקדמית כינרת.